בוקר טוב, באתי לראות נכסים שאני משפץ בקולומוס אוהיו. אני נמצא עכשיו בחוב מילר, בשכונה מתחדשת. אני נמצא כרגע ליד הבית שבו אותו אני משפץ. אם אתם תסתכלו היטב, תראו שמאחוריי יש נכס נוסף, שלא הייתי יודע עליו אם לא הייתי נמצא פה בתוך השטח. אין כמו ללכת בשטח, אין כמו ללכת ולראות נכסים ולהרגיש את השטח. רק ככה אנחנו נמצא נכסים נוספים. אם אנחנו נסתכל פה מאחורה, יש שטח אדמה שאפשר לקנות אותו ולמנות עליו מחדש ולעשות יופי של רווח. באותה נקודה, גם מולטי פמילי שצריך לחקור אותו. בסופו של דבר, אין כמו ללכת בשטח, אין כמו לבדוק נכסים בשטח ואין כמו לחקור את השטח. אין כמו עבודת רגליים, אין כמו ללכת בשטח. שיהיה יום טוב לכולם.